simple und klare Solidität. Nur und gesagt. Rebbe, allemal genommen, Simchas Teure, Chosum Teure, Rebnostot genommen, Chosum Bereshis, Rebnostot Zachongruf, an der Rebbe, kell me sein sein, mir reit mon, des Rieke Tags mehebe, mehendig dem Limut Seder Asha, des 13. Mon, des Klausoi, des Azei Oizgibisch mit den Hunderttausende Menschen, die ganze Welt, aber der Ende geht es, ist gedeckt zu holen, mit der Nahe Aschole, mit der Nahe Ischachsches. Schabes hat mir geendet, ist der Schabotze Schabes, der Ekton. Machen den Ziel, kann ich zu kennen, ohne ich bin auch einmal. Tone de Beil, jo, Gimor Red Friert, von Aloha de Moishe Misinai. Bring die Gimor, Azizel Grashe, הלוכה, סוג רשי, הלושה, מישנה, פרייסה, הלוכה, למוישה בסיני. אותו ששייך זה בקריא לי כסוגיה. טוב לדבר לי, יואו, כל השוינה, הלוכו, איז בכל יואים, מובטח לו, שהוא בן אוי לו מבו, שנאמר, הליכו, איז אוי לו מלוי, דאר שתגימור, אל תקרא, הליכו, איז אלו הלוכו, איז. אדרי לוך, כנויקס, וסליקי לוך, מסכס נידה, אדרלוך, כל השעס, אדרלוך, תינויקס, וסליקה לו מסר הסנידה וכל השעס, אדרלוך, תינויקס, וסליקה לו מסר הסנידה וכל השעס. אדרלוך מסר הסנידה ואדרו חלון, די תוחלון מסר הסנידה ודי תוחלון, ובליסת שמינוך מסר הסנידה ונשיא שמינון, לא יבעלמד עודים ולא יבעלמד עוסק. אדרו נלוך מסר הסנידה וכל השעס ואדרו חלון, דייתו נלוך, מסך הסנידה ודייתו חלום. לבניסטה שמלוך מסך הסנידה ולסיש מנילון, לבעל מעודי ולא יבעל מדעוסי. אדו נלוך מסך הסנידה וכל השעס ואדו חלום. דייתו נלוך, מסך הסנידה וכל השעס ודייתו חלום. לבניסטה שמלוך, מסך הסנידה וכל השעס ולסיש מנילון, לבעל מעודי ולא יבעל מדעוסי. ירוץ ומפונך עדי נוי להן ולאבי סיינו שתהיתו ירוץ חרומון וסיינו בואי לו מעשה ותהיימון ולאי לו מעבו. חדינה בר פופה, רומה בר פופה, נחמה בר פופה, אחוי בר פופה, אבנורה בר פופה, רופון בר פופה, רופש בר פופה, סוכה בר פופה, עדה בר פופה, דורו בר פופה, ערב נעדי דוילי, יסדות בטרוסקו בפינו, בפי סמכו בישראל. בני אנחנו כולנו, מצאצאינו, מצאצאי צאצאינו, מצאצאי כולם פה בישראל, כולנו יוי דשמחו, ולא נתרוסכו לשמו. לאוי ואי, תחכמי לי מזרוסכו, כי לא יראו לי, כי אי לי ביסומי בחוקכו, למען לא יהיה לאוי לאום, לאשכח פיקודךו, כיבום חייסוני. ברוך אתו אדינוי, לבי לי חוקךו, אומן, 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 סלו בועל. בואי אם אנחנו לבונך אדינוי, אלים לאביסינו, ששם תוכל כאילו ביושב לביס המדרש, ושם תוכל כאילו ביושב לקרונוס. שאונו משכימי ואי משכימי, מונו משכים לדברי תוירו, ואי משכימי לדבום ותהילים, מונו עמי לידי מעמי לי, מונו עמי לי ומקר ומצחר, ואי מעמי לי ואינו מקר ומצחר. אונו רוצים ואין רוצים, אונו רוצים בחיים למעבור ואין רוצים לבאר שחס, שנאמר, לאט אלוהים תהירידם לבאר שחס על שדומים ומירמו, לא יחצו מהם, ואני אפתח בוך. אין רוצים לבונך עד אינו אלוהים ולאביסינו, כשאים שזרתם ולסיר אליסיים, מסך הסירי וכל השעס, כן, תעזרני, לאסחי, מסך לספור מאחרים ולסיימון, ללמוד ללמד, נשבו ולאסס אליקיים, וסכות ותם ותוסך הרבה אבו, וסכות כל התנועים, אמרויים, תביא חכומים, יעמוד לי ולזרי, שלטום מושתו רו מפיר, בזרי, בזרע זרי, עד אוילום. נסקיים במסר וחותן חויסרו, ושוכו ורדות משבו הולכו, וקיצוייצו היא תשיחכו. כי בי ירבו יומכו, ויוסיף אלו חושבי ישראל. אוי לך יומי בבינו, מסבוי לו, אוי שם וחורו, אל עלינו, אוי זה עמו היטל, עלינו אבור וסרנו ושולוי. גדל ויסקדה שווי רבו יולמו דיוסי לצחדתו ולאחיו ומסיו ולעסוקו יעשו אלך יעלמו ולמי בני קרתו בירושלים ולשחלו את חולה בגבי ולמקה פולחונו נוכרו מן ארו
ולעזובו פולחונו דשמיו לעשרי, וים לחקוד שמריחו במלכוס ויקורי ויצמח פורקורי ויקורי ושירי. חי חוין ויואי וחוין וחי לכל בייס ישראל. ברגו לו בזמן קורי ואימרו אמן. ויהש ברם ברך. ולם למעלה יצבו. ולם למעלה יצבו. ועשורים המיס נאסי ויסדור ויסדר ויסלון שמי דקודי שובריחו ואין לו מכל מחוסו ושירוסו תשבחוסו ונחמוסו דמימו ואולמו ואיברו עומי על ישראל ועל רבונו ועל תלמידי ועל כל תלמידי תלמידי ועל כל מנוס כיבוי רייסלי ועשו עודי עם כל השר והשר יהי לא עודי לכוי שלום ורבו חינו וחיסדו ולחבי וחי יריכם לזוי דריבי רבו קולו מקודם עבודי בשמי ואהר ובמרו עומי היי שלמה רבו מן שמיו וחיים טועים עולינו ועל כל ישראל ממרו עומי בואי זה שולם עם רוימו וברחמו ויעשה שולם עולינו ועל כל ישראל ממרו עומי Oh,